אני מבקש לשלוח תנחומים למשפחות הנרצחים בטורקיה ולאחל החלמה לפצועים. מטוס חיל האוויר ובו משלחת צה"ל יצא לאיסטנבול הבוקר כדי להשיב ארצה את הפצועים ואת ארונות הנרצחים. אני מבקש לשבח את אנשי משרד החוץ על עבודתם המסורה והמקצועית, הן באיסטנבול והן בירושלים. הטרור זורע מוות והרס ברחבי העולם. ישראל עומדת בחזית המאבק נגד הטרור העולמי. המאבק הזה הוא קודם כל צבאי, אבל לא פחות מכך הוא מוסרי. נקודת המפתח למאבק המוסרי בטרור הוא להעביר שהטרור, רצח חפים מפשע, אין לו שום הצדקה בשום מקום. לא באיסטנבול, לא בחוף השנהב וגם לא בירושלים. מי שלא מגנה טרור, תומך בטרור. מי שמוביל את המאבק הצבאי בטרור הם צה"ל וכוחות הביטחון. הניסיון להכפיש את חיילי צה"ל הוא פסול בפני עצמו, אבל הניסיון לאסוף עליהם חומר מודיעיני הוא בלתי נסבל. והוא מטופל על ידי הגורמים האמונים על כך.